שלום וברכה, מסכת סוטה דף ז, אנחנו מתחילים במשנה בראש העמוד. אומרת המשנה, כיצד עושה לה הבעל לאחר הכינוי והסתירה? מוליכה לבית דין שבאותו מקום, דהיינו שבעיר שלו, ולאחר שהם מקבלים את העדויות, ומוסרים לו שני תלמידי חכמים, שילוו אותו בדרך לירושלים לבית דין הגדול, ששם הוא משקה אותה. והסיבה, אומרת המשנה, שהם צריכים ללוות אותו, שמא יבוא עליה בדרך. רבי יהודה חולק ואומר שאין צורך שהם ילוו אותו, מפני שבעלה נאמן עליה, שהוא לא יבוא עליה בדרך. ואומרת הגמרא, תרי ואיהו, שני תלמידי החכמים, ובנוסף לכך הוא, הבעל עצמו, התלתה. זה אומר שיש פה 3 אנשים שהולכים בדרך עם אישה האסורה להם. היא אשת איש, לכן היא אסורה על שני תלמידי החכמים, והבעל קינא לה, ולכן היא אסורה עליו. אז אם כך, לימה מסייע לרב, אולי זה מסייע לדברי רב הבאים. דאמר רב יהודה אמר רב, לא שנו במסכת קידושין, שמותר לאישה להתייחד עם 2 אנשים אלא בעיר, אבל בדרך עד דאיכא 3, קיים איסור ייחוד, אלא אם כן יש 3 אנשים איתה. והסיבה, שמא יצטרך אחד מהם לנקביו, ונמצא אחד מהם מתייחד עם הערווה. אז כך גם במשנה שלנו. אם נאמר שרק 2 צריכים ללוות אותה, הרי שניהם אסורים בה, ויש חשש שמא יצטרך הבעל או שליח בית דין לנקביו, והיות והם לא נמצאים בעיר אלא בדרך, הוא יצטרך להתרחק הרבה, ואז מי שנשאר איתה יתייחד עמה. ולכן אמרה המשנה כדברי רב שצריך שהם יהיו 3 אנשים בדרך. דוחה הגמרא שלא בהכרח שהמשנה סוברת כרב, מפני שניתן לומר הכיינו טעמה. כאן במשנה הטעם שצריכים 2 תלמידי חכמים ללוות אותו, כי היכי דליהבו עלי סהדי, כדי שיהיו על הבעל עדים אם הוא יבוא עליה בדרך, והם יעידו עליו לבית דין הגדול ולא ישקו אותה את המים המרים. הוא מנסה עכשיו הגמרא לדייק דיוק נוסף, תלמידי חכמים אין, כולי עלמא לא. מלשון המשנה משמע שאכן שולחים איתו תלמידי חכמים, אבל אנשים שהם לא תלמידי חכמים לא שולחים איתו. ואם כך, לימה מסייע לאידך דרב, אולי הדבר מסייע לאמרה אחרת של רב. דאמר רב יהודה אמר רב, לא שנו אלא כשרים, שעם אנשים כשרים אין חשש ייחוד כאשר יש 2 אנשים, אבל פרוצים אפילו 10 נמי לא. כאשר מדובר על אנשים שפרוצים בצניעות, אסור להתייחד איתם אפילו אם יש שם 10 אנשים. והוכחה לדבר, מעשה היה והוציאוה 10 אנשים לאשת איש במיטה מחוץ לעיר, בחזקת שהיא מתה כדי לקלקל עמה. ומאותה סיבה הצריכה המשנה שדווקא תלמידי חכמים ילוו את הבעל. דוחה הגמרא שלא בהכרח זו הסיבה, מפני שניתן להסביר הכיינו טעמה. כאן במשנה הטעם שהצריכו דווקא תלמידי חכמים די להתרויי בי, שהם יודעים להתרות בבעל ולומר לו שמן התורה כשאין האיש מנוקה מעוון. זאת אומרת, במידה והוא בא לאשתו הסוטה משנאסרה עליו, אז אין המים בודקים את האישה. ציטוט מהמשנה, רבי יהודה אומר בעלה וכולי. מביאה הגמרא תניא, שנינו בתוספתא, רבי יהודה אומר בעלה נאמן ולא צריך לשלוח איתו עדים, מקל וחומר. ומה נדע שהיא בכרת, דהיינו באיסור חמור שהוא איסור כרת, ובכל זאת בעלה נאמן עליה, ואין צריך להעמיד עדים אצלו כאשר אשתו נדע שהוא לא יבוא עליה. אז אשתו סוטה שהיא בלאו, שזה איסור קל יותר, לא כל שכן שהבעל יהיה נאמן שהוא לא יבוא עליה. ורבנן לעומת זאת סוברים, היא הנותנת. בדיוק מהסיבה הזאת שאיסור סוטה הוא איסור קל יותר מאיסור נידה, זוהי הסיבה שבסוטה צריך עדים. מפני שהסיבה שבנידה לא הצריכו עדים, דקרת חמיר עלי, שאיסור כרת הוא איסור חמור יותר, ולכן הוא מהימן הבעל שאינו בא עליה. לעומת זאת, איסור הסוטה על הבעל דלאו, זה רק איסור לאו, שהוא לא חמיר עלי, לא כל כך חמור על הבעל, ולכן ולא מהימן. ודווקא בגלל זה יש חשש שהוא יבוא עליה, ולכן הוא לא נאמן. מקשה הגמרא ורבי יהודה מקל וחומר, מה יתלה? הוא לומד את הדברים מקל וחומר, והרבי יהודה מקראי מה יתלה? הוא לומד את הדברים מפסוקים דתניא, שכך שנינו בברייתא. על הפסוק נקרא בפנים, והביא האיש את אשתו אל הכהן, והביא את קורבנה עליה 10 היפה קמח שעורים, לא יצוק עליו שמן ולא ייתן עליו לבונה, כי מנחת כנאות הוא, מנחת זיכרון מזכרת עוון. הוא מדייק את הברייתא שמן התורה האיש מביא את אשתו, אבל אמרו חכמים שהוא לא יביא לבד, אלא מוסרים לו 2 תלמידי חכמים, מהסיבה שמא יבוא עליה בדרך. רבי יוסי חולק ואומר שאין צורך לשלוח איתו עדים, מפני שבעלה נאמן עליה מקל וחומר. ומה נדע שהיא בכרת בעלה נאמן עליה? אז סוטה שהיא בלאו לא כל שכן, דעתו של רבי יוסי תואמת לדעתו של רבי יהודה.
אמרו לו חכמים, לא, אל תאמר כך, שהרי אם אמרת בנידה שכן יש לה היתר, שמובטח הוא לאחר זמן, לכשתיטהר אשתו, שהוא יוכל לבוא עליה, ולפיכך כן יצרו תוקפו. תאמר בסוטה לעומת זאת שאין לה היתר, במידה והיא תימצא טמאה, אז לפיכך ליבו רודף אחריה. ואומר התוספות ש"ץ, אז אולי תאמר שיש לו לבעל להיות נאמן על אשתו שהוא לא יבוא עליה, שהרי היא שנואה בעיניו. לכן מביאים חכמים הוכחה נוספת ואומר, פסוק ממשלי, מים גנובים ימתקו ולחם סתרים ינעם, שלמרות שהאישה שנואה עליו, דבר האסור לו יצרו רודף אחריו. הוא מסיים את הברייתא, רבי יהודה אומר, שמן התורה האיש מביא את אשתו אל הכהן לבדו, שנאמר והביא האיש את אשתו. הרי שרבי יהודה מביא הוכחה לדבריו מהפסוקים ולא מקל וחומר. מתרצת הגמרא שאמר לו רבי יהודה לחכמים קל וחומר ברי אישה ופרחוה, שבהתחלה הוא אמר קל וחומר וחכמים פרחו את הקל וחומר בתגובה לדברי רבי יוסי בברייתא, והדר אמר להוקרא. ואז חזר רבי יהודה וביסס את דבריו על הפסוק, ושואלת הגמרא, רבי יהודה היינו תנא קמא? הרי בברייתא גם רבי יהודה וגם תנא קמא מביאים את אותו הפסוק כדי להוכיח את דבריהם, ומה ההבדל ביניהם? עונה הגמרא, איכא בניו אבל אמרו. ההבדל הוא שלפי תנא קמא, למרות שמדאורייתא הבעל לא צריך לבול, חכמים גזרו איסור ייחוד על הבעל. מה שאין כן לרבי יהודה, חכמים לא גזרו איסור ייחוד על הבעל. ואומרת המשנה, היו מעלים אותה לבית דין הגדול שבירושלים ומאיימים עליה כדרך שמאיימים על ידי נפשות, כדי שתודה במידה שהיא חטאה. והיו מאיימים ככה דווקא בדיני נפשות, מפני שבדיני ממונות ההליך הוא הפיך, אבל בדיני נפשות אם הרגת בן אדם זה לא הפיך. ונקרא לפי מסורת הש"ס, ואומרים לה, ביתי הרבה יין עושה, הרבה שחוק עושה, הרבה ילדות עושה, הרבה שכנים הרעים עושים. הוא מסביר רש"י, הרבה ילדות עושה, וזה גורם לנערה, ילדה, שתבוא לידי קלקול, אז שמא אמת הדבר ואכן סתית, אל תביא עצמך לידי מיתה מנוולת זו, או שזה בגלל שכנים הרעים שהם יודעים לפתות ומצויים לך תמיד, אל תעשי לשמו הגדול שנכתב בקדושה שימחה על המים. ואומר לפניה דברים שאינה כדאי לשומן היא וכל משפחת בית אביה. הכוונה, מסביר רש"י, שהדברים הללו אינם ראויים לה, שהרי היא לא בחזקת צדיקה, ואומרים לפניה את דברי ההודעות של הצדיקים הראשונים שאמרו שהם חטאו, אלא שאומרים לה את זה כדי שתודה על קלקולה. אם בעקבות כך היא אמרה טמאה אני, אז היא שוברת כתובתה ויוצאת. מסביר רש"י שהיא כותבת שובר על כתובתה בנוסח הזה, זניתי והפסדתי כתובתי, ואת זה היא נותנת ביד בעלה, כדי שלא תתבענו על הכתובה לאחר זמן, אבל היא אינה נהרגת, שהרי לא יתרו בעדים בשעת המעשה. אבל אם היא לא מודה שהיא נטמאה, ואם אמרה טהורה אני, אז מעלים אותה לשער המזרח, לפי גרסת הבח לשער ניקנור, שלפניו היו 15 מעלות שעולות מעזרת נשים לעזרת ישראל המקודשת. ונקרא שער ניקנור על שם הסיפור המפורסם על דלתות הנחושת שעשה ניקנור באלכסנדריה. ובמערכת קבורה שנמצאת בגן הבוטני הלאומי בחלקו הצפוני של קמפוס האוניברסיטה העברית בהר הצופים, נתגלתה גלוסקמה, ארון קבורה, שמתייחסת לניקנור עושה הדלתות. ב-1934 הועלו עצמותיו של יהודה לייב פינסקר ממקום קבורתו באודסה ונתמדו באולם מספר 2 של מערת ניקנור. יוזם העלאה היה מנחם אוסישקין, שרצה להקים פנתיאון לאומי באותה מערה. בישיבת הקרן הקיימת לישראל בשנת 1934 נכתב בפרוטוקול, היושב ראש הודיע כי חלקת האדמה אשר בה נמצאת מערת ניקנור, במערה זו הובאו למנוחת עולם עצמות דוקטור י' ל פינסקר ז"ל, נכללת באמת הקק"ל המסורה לאוניברסיטה, הואיל וחושבים להשתמש במערה זו למקום מנוחת עולם לאנשי שם יהודיים. על כן הוא מציע כי ההחלטה על דבר חלוקת כבוד זה תימסר לוועדה המורכבת מנשיא ההסתדרות הציונית, נשיא הקק"ל ונגיד האוניברסיטה. ההצעה התקבלה פה אחד. אולם רעיונו של אוסישקין לא יצא לפועל, והאדם השני והאחרון שנטמן באותה מערה בצהרי יום שישי ה3 באוקטובר 1941 היה אוסישקין עצמו. חלקת גדולי האומה הוקמה לאחר קום המדינה בהר הרצל, בין השאר מכיוון שהר הצופים באותו זמן היה מובלעת בתוך שטח ירדן. וממשיכה המשנה ששם בשער ניקנור משקים את הסוטות ומתארים את היולדות ומתארים את המצורעים, מפני שמצד אחד זה נקרא לפני השם, ומצד שני מצורע ויולדת עדיין אינם טהורים, ולכן חכמים השאירו את חלל השער בקדושת עזרת נשים ולא קידשו אותו בקדושת העזרה. וכהן אוחז בבגדיה, אם נקראו נקראו ואם נפרמו נפרמו, עד שהוא מגלה את ליבה וסותר את שערה. ובהמשך הגמרא תלמד את הדבר מפסוקים.
רבי יהודה אומר, אם היה ליבה נאה, לא היה מגלהו, ואם היה שערה נאה, לא היה סותר אותו, מפני שרבי יהודה חשש מערעור עבירה של האנשים שנמצאים במקום. וממשיכה המשנה ומפרטת, אם הייתה האישה מתכסה בדרך כלל בלבנים, אז היא מכסה את עצמה עכשיו בשחורים, ואם היה עליה בדרך כלל כלי זהב, הפך נודב וקטלאות, שזה תכשיט כמין חצי עיגול פתוח, שהאישה סוגרת בו את חלוקה ומקיף את גרונה מן הצדדים. וכן אם היא הייתה עם נזמים וטבעות, אז מעבירים ממנה אותם כדי לנבלה. ואחר כך מביא הכהן חבל מצרי, ומסביר רש"י שזה נקרא חבל המצרי כי הוא עשוי מצורי דקל, שזה סיב הדקל שגדל סביב הדקל וכרוך עליו, וקושרו למעלה מדדיה, כדי שלא יישמטו בגדיה לארץ. וכל הרוצה לראות את הטקס הזה, זה פתוח לקהל הרחב, הוא בא לראות, חוץ מעבדיה ושפחותיה, מפני שליבה של הסוטה גס בהם, שכשאדם רואה את בני ביתו, אז דעתו דווקא מתגברת עליו, והיא לא תירא ולא תודה בפניהם גם במידה והיא נטמעה, ואנו מבקשים שהיא תודה כדי שלא יימחה שם הקודש על המים. וממשיכה המשנה, וכל הנשים מותרות לראותה, שנאמר, פסוק ביחזקאל נקרא בפנים, והשבתי זימה מן הארץ ונבשרו כל הנשים ולא תעשינה כזימתכנה. ושואלת הגמרא, מנענה מילי, מה המקור לכך שצריך דווקא בית דין הגדול של 71? שהרי ברור שבירושלים צריך להשקות אותה, כמו שכתוב, והעמיד הכהן את האישה לפני השם. אבל הרי בנוסף לבית דין הגדול היו שם עוד 2 בתי דינין שהיו שם של 23 דיינים. אחד היה יושב על פתח הר הבית ואחד היה יושב על פתח העזרה, כמו שאומרת הגמרא בסנהדרין. עונה על כך, אמר רבי חייא בר גמדא, אמר רבי יוסי ברבי חנינא, עתיה, בא הדבר ונלמד מגזרה שווה, תורה. כתיב האחר. כתוב כאן בפסוק נקרא בפנים, או איש אשר תעבור עליו רוח קינה וקנאה את אשתו, והעמיד את האישה לפני אדוני, ועשה לה הכהן את כל התורה הזאת. וכתיב הטעם, וכתוב שם לעניין זקן ממרא, נקרא בפנים, על פי התורה אשר יורוך, ועל המשפט אשר יאמרו לך תעשה, לא תסור מן הדבר אשר יגידו לך ימין ושמאל. ולומדים בגזרה שווה. מה להלן לגבי זקן ממרא? מדובר ב71, שהרי כתוב שם מן המקום ההוא, דהיינו המקום המיוחד, שזה לשכת הגזית. שאין הוא נידון כזקן ממרא, אלא אם כן הוא אמרה, הוא ראה שהוא שמע מהם, כאשר הם היו במקומם בלשכת הגזית. אף כאן בסוטה מדובר בהרכב של ב71 דיינים. ציטוט מהמשנה, ומאיימים עליה וכו'. מקשה הגמרא הורי מינו, סתירה ממקור תנאי. שאמרה התוספתא שהאיום הוא לא חד כיווני, אלא כדרך שמאיימים עליה שלא תשתה, כך מאיימים עליה שתשתה. אומרים לה, ביתי, אם ברור לך דבר, שטהורת, עמדי על בורייך, תעמדי על שלך, תסמכי על זה שאת נקייה, ולא נטמאת, ושתי. והסיבה, לפי שאין המים המרים דומים, אלא לסם יבש שמונח על בשר חי. אם יש מכה, אז הוא מחלחל הסם ויורד, אבל אם אין שם מכה, אינו מועיל כלום. ולכן אם לא נטמאת, את לא צריכה לפחד. עד לכאן לשון התוספתא, וקשה על המשנה, שלא ציינה שמשכנים אותה גם לשתות את המים. מתרצת הגמרא לא קשיא. כאן במשנה מדובר קודם שנמחקה המגילה, כאן בתוספתא מדובר לאחר שנמחקה המגילה. הוא מסביר רש"י, במשנה מדובר קודם שנמחקה המגילה, וכדי שלא יימחה השם על המים, מאיימים עליה שלא לשתות, אבל לאחר שנמחקה המגילה, אומרים לה דברי תנחומים, לשתות את המים אם היא נקייה כדי להתירה לבעלה. שלא תירא מן המים ותאמר טמאה אני, כאשר היא בעצם טהורה, ואז היא סתם תוציא לעז על עצמה ועל בניה. ציטוט מהמשנה, ואומר לפניה וכו', תנו רבנן שנו רבותינו בברייתא. מה הדברים שהכהן היה אומר לפניה? היה אומר לפניה דברים של הגדה ומעשים שיראו בכתובים הראשונים, כגון הדרשה על הפסוק באיוב נקרא בפנים, אשר חכמים יגידו ולא כיחדו מאבותם, שזה יהודה שהודה ולא בוש. מה היה סופו? שנחל חיי העולם הבא. ואותו דבר ראובן שהודה ולא בוש. מה היה סופו? שנחל חיי העולם הבא. ומה שכרן? ופותחת הגמרא סוגריים ושואלת, מה זאת אומרת מה שכרן? כדקאמרינן, בדיוק מה שאמרנו, שהשכר שלהם היה שהם נחלו חיי העולם הבא. אלא מסבירה הגמרא, הכוונה מה שכרן בעולם הזה. ועל כך עונה הברייתא בפסוק מאיוב, להם לבדם ניתנה הארץ ולא עבר זר בתוכם. הוא מסביר רש"י, להם לבדם ניתנה הארץ, שיהודה זכה למלכות וראובן נתן חלק תחילה בארץ בעבר הירדן, ולא עבר זר בתוכם, הכוונה לפי מה שדרש רבי תנחומא, ומתי לא עבר זר בתוכם? כשבא משה לברכן, שמשה מברך תחילה את ראובן ומיד הוא ממשיך ומברך את יהודה. עד לכאן לשון הברייתא, ושואלת הגמרא, בישלמה ביהודה אשכחן דעודי. נוח לי להבין שיהודה
הודה על כך שהוא חטא, שהרי מצאנו דכתיב שכתוב לאחר מעשה תמר, ויקר יהודה ויאמר צדקה ממני, כי על כן לא נתתיה לשל אבני ולא יסף עוד לדתה. אלא ראובן מנהלן דעודה, מה המקור לכך שהודה בחטאו? עונה הגמרא, דאמר רב שמואל בר נחמני, אמר רבי יונתן, מהי דכתיב? מה הסיבה שמשה מתחיל ומברך יחי ראובן ועל ימות ויהי מיטב מספר, ואז משה עובר וזאת ליהודה ויאמר שמע אדוני כל יהודה ולמות תביאנו ידיו רב לו ועזר מצריו תהיה. מדוע הסמיך משה את ברכת יהודה לראובן ודילג על הברכה של שבט לוי, וגם אין לך בברכת כל השבטים אלא ברכה זו שמתחלת במילה וזאת? ועל כך דרש רבי יונתן, כל אותן שנים שהיו ישראל במדבר היו עצמותיו של יהודה מגולגלים בארון, שאת עצמות כל השבטים העלו בני ישראל ממצרים, והוא שאמר יוסף ועליתם את עצמותיי מזה איתכם, דהיינו עם עצמותיכם, והיו עצמות כל השבטים השלד שהם קיים, ורק יהודה איבריו מתפרקים ומתגלגלים בארונו, מפני שנידע את עצמו בערבונו של בנימין, שהרי אמר ליעקב וחטאתי לך כל הימים, אפילו לעולם הבא, ואנחנו יודעים שנידוי של חכם אפילו על תנאי הוא בא. עד שעמד משה וביקש עליו רחמים לפני השם, אמר לפניו ריבונו של עולם, מי גרם לראובן שהודה במעשה בלבול יצואי אביו? הלא יהודה גרם לזה, על ידי כך שהוא הודה במעשה תמר. ואומר רש"י, וכן היה מסורת בידיהם, ומדרש אגדה דרבי תנחומא, כשאמר יהודה צדקה ממני, עמד ראובן ואמר, אני זה שבלבלתי יצואי אבי. אז אומר משה, ועכשיו יחי ראובן, שלדו של ראובן קיים כאילו הוא חי, וזאת ליהודה? ששלדו מתגלגל בארון? מיד התפלל משה, שמה השם כל יהודה, ובעקבות כך על איברי לשפה. נכנסו איבריו של יהודה למקום שנתקו משם, אבל עדיין ולא הווה כמאיילן לי למטיבתא דרקיע. עדיין לא הכניסו את יהודה לישיבה של מעלה, לישא וליתן עם שאר החכמים. אז המשיך משה והתפלל, ואל עמו תביאנו. ובעקבות כך הכניסו את יהודה לישיבה של מעלה, אבל עדיין ולא הווה כידע משקל ומטרח בשמעתה בעדי רבנן. הוא לא היה יודע לישא וליתן איתם בלימוד. המשיך משה והתפלל, ידיו רב לו, שיהא ליהודה ניצחון לריב את ריבו. ואומר רש"י שזה שכתוב ידיו לשון מלחמה, וזה רומז למלחמתה של תורה. אבל עדיין לא הווה כסלקא לשמעתא אליבא דהלכתא. לא היה יהודה זוכה לומר דבר המתקבל להלכה. המשיך משה והתפלל, ועזר מצריו תהיה, שיהודה ינצח במלחמתה של תורה, ותתקבל להלכה כמותו. ושואלת הגמרא, בישלמה יהודה דעודי, מובן הדבר מדוע יהודה היה צריך להודות על חטאו, כי היכי דלא תישרף תמר, שהרי אם הוא לא היה מודה על הדבר, אז תמר הייתה מוצאת להישרף. אלא ראובן, למה לדעודי? איזה סיבה היה לו להודות? והאמר רב ששת, חציף עליי, מאן דמפריט חטאי. אדם שמפרט את חטאו ברבים, זה דבר שהוא חצוף, כי נראה שהוא לא נכלם בדבר. אז איזה סיבה הייתה לראובן להודות בדבר? מסבירה הגמרא שהסיבה שראובן הודה שהוא בלבל את יצואי אביו, כי היכי דלא לכשדהו אחוי, כדי שלא יהיו שאר אחיו נחשדים מאביהם בדבר. ציטוט מהמשנה, אם אמרה טמאה אני וכולי, ומדייק את הגמרא, שמעת מינה שכותבים שובר. מסביר רש"י שיש מחלוקת של רבי יהודה ורבי יוסי בבבא בתרא, שאמר רבי יהודה שאין כותבים שובר, אלא אם כן יקראו את השטר תחילה. שכאשר אדם בא לפרוע חוב שיש לו עליו שטר, בתמורה לתשלום החוב, מחזיר לו המלווה את השטר. אבל כאשר המלווה טוען שהוא איבד את השטר, והלווה מודה שיש חוב, אומר רבי יהודה שלא מחייבים את הלווה להחזיר את השטר, מפני החשש שמא המלווה יוציא לאחר זמן את שטר החוב ויתבע אותו בבית דין. ואפילו אם הלווה אומר לו, אני אכתוב לך שובר קבלה שהבאת לי את הכסף, לא מחייבים את הלווה להחזיר את הכסף, ואם כן, צריך הלווה לשמור את שוברו מן העכברים כל החיים. ולכאורה משמע מהמשנה כדעת רבי יוסי שכן כותבים שובר. שהרי אמר המשנה שלא קוראים את הכתובה, אלא היא כותבת שהיא לא זכאית לקבל אותה. דוחה את הדברים, אמר אביי, תנא תשנה במשנה במקום שוברת כתובתה, מקרעת כתובתה. אמר לרבא, כיצד אתה יכול לתרץ כך, שוברת קטני, הרי בלשון המשנה כתוב במפורש שוברת. אלא אמר רבא, צריך לומר שמדובר במקום שאין כותבים כתובה עסקינן, שמדובר במקום שסומכים על תנאי בית דין שתקנו לבתולה 200 ולאלמנה מנה, וכשמגרשה היא מוציאה את הגט ועל ידי כך גובה את הכתובה, וכשהיא מתאלמנת היא מביאה עדי מיתה וגובה. וכיוון שזו המציאות, מודה רבי יהודה שכותבים שובר. במצב כזה, כי טוב לבעל שיהיה בידו קצת ראיה שהוא פרה, כדי שלא תחזור האישה ותביא עדי מיתה אחרים בבית דין אחר ותתבענו.
עד לכאן דף ז. למעוניינים בהרחבה, אמרה הברייתא שהיו עצמותיו של יהודה מגולגלים בארון עד שעמד משה וביקש עליו רחמים. וזה מזכיר את סיפור הקבורה של החידה, הלא הוא הרב חיים יוסף דוד אזולאי, שהיה מגדולי ישראל, פוסק הלכה, שליח דרבנן ומקובל, חיבר עשרות ספרים בתחומים תורניים מגוונים. ביום י"א שנת תקס"ו, ליל שבת קודש זכור, בהיותו בן 83 שנים, נתבקש החידה לישיבה של מעלה. במוצאי שבת קודש פרשת זכור, הוא נקבר בעיר ליברנו שבאיטליה. בשנת תש"א פונה בית העלמין היהודי שבו היה קבור החידה לחלקה מיוחדת בבית עלמין חדש שהוקצה לכך, וכ-20 שנה לאחר מכן, 154 שנים לאחר פטירתו, בכ' באייר תש"כ, הועלו עצמותיו לארץ ישראל. מי שטיפל בהעלאת העצמות מאיטליה היה דוקטור שלמה אומברטו נכון, איש הסוכנות היהודית. וכך סיפר הרב אליהו זכר צדיק לברכה. כשהגיע ארונו של החידה לארץ, מינה הראשון לציון הרב ניסים זצ"ל אותי לטפל בקבורה. בבוקר שבו הגיע הארון טבלתי בירושלים, ולאחר מכן נסענו באוטובוס לשדה התעופה. בשדה התעופה חיכו לארון רבי יצחק אבוחצירא זצ"ל והרב דוד לניאנו זצ"ל. משנחת המטוס עלו מקבלי פני הארון למטוס ושמו פניהם לתא המטען. בתא המטען עמד ארון מעץ. פניתי לנושא הארון וביקשתי מהם שלא יורידו את הארון מהמטוס עד שאתן להם אישור. אני רוצה לראות מה יש בפנים, אמרתי. דוקטור נכון תמה, בשביל מה? אין צורך. השבתי לו, אני שליחו של הרב ניסים, אני צריך לעשות את מלאכתי, יש הלכות הנוגעות לארון ואני רוצה לראות שהכל תקין. דוקטור נכון הביא עמו ארון עץ גדול והניח בתוכו ארון בגודל 50 על 60 סנטימטר. איפה החידה? שאלתי בתימהון. ענו המלווים, הנה הוא לפניך בארון. נזדעזעתי, החידה בארון הזה? כן, השיבו, העצמות מלוקטות. תמהתי, החידה לא היה שלד שלם? אני מבקש רגע את סליחתכם. לקחתי את הרב הגאון יצחק אבוחצירא לשיחה קצרה בצד. אני רוצה לנסוע עם הנהג שלך כדי לטבול במקווה. אל תעשו דבר עד שאחזור. לאחר הטבילה במקווה נכנסתי לחנות כלי עבודה, פניתי אל המוכר וביקשתי, תן לי את כל מברגי הפיליפס שיש לך. שמתי לב שהארון היה מורכב בברגים מסוג פיליפס, אך לא ידענו מה גודלם, לכן קניתי את כל הגדלים. משם חזרתי מיד למטוס. כשהגעתי לתא המטען ביקשתי מהנוכחים שיעברו איתי. התקרבנו כולם אל הארון. על פניהם של כל הנוכחים סביב הארון הייתה הבעת מתח, והזמן כאילו עמד מלכת. כולם עקבו בדומייה, בפחד, בחרדה ובקדושה. ואין זה פלא, שכן מולם בתוך הארון תמונות עצמותיו הקדושות של החידה. זיהיתי את המברג בעל הגודל המתאים, והתחלתי לפתוח את הבורג הראשון מלמעלה. מיד החל בוקע רעש עצום מתוך הארון. כולם סביב נבהלו ונבעטו, חלקם התעלפו. קמתי ואמרתי בחיל וברעדה, החידה, אתה כתבת זה וזה, כך וכך וכך עשיתי כדבריך, אני מבקש שהרעש ייפסק. דממה שררה. המשכתי לפתוח את הארון, והנה הרעש בוקע שוב, אך הפעם בעוצמה מוגברת. שוב זעקתי, הרב החידה, אתה כתבת כך וכך, ואני עשיתי בדיוק כדבריך. בפתח הארון הנחתי את ידיי על עצמות החידה, ובנשימה עצורה ביקשתי מהחידה שיסתדרו העצמות מעליהן. פתאום חשתי שידיי זזות על פני כל הארון, עד שהעצמות המלוקטות התחברו לכדי שלד שלם.